ומחוץ. החנייה הזאת, מיועדת לטלפון. עכשיו, מה שחשוב בזה, שלא למחוק. לא ימצא אותם. הגלים האלו מיועדים לקישוט הקיר של משפחת הסמארט. המערך שלנו, אבא מניסטרסקי. אבא, בוא. אבא, אתה צריך להסביר גם. אתה מסביר. טוב, אבל היום זה שנמצאים ביחד, הופעת חג כל הזמן נמצאים הסמארטפונים ולא ביחד, אז אנחנו עשינו בית לטלפונים שלנו. הטלפונים שלנו זה משפחת הסמארטפונים. הנה הבית שלהם. פה גרים בכיף. פה גרים בכיף משפחת הסמארטפונים. עכשיו אני מבין. נרבות כי הם מאוד אוהבים אחר. זה בעצם קופסת נעליים. אני רואה כאן עוגה יפה. יונתן, תראה מה יש להם בפנים. אני הראיתי. עכשיו, הקופסה מיועדת לטלפון. עשינו כאן כפישוטים שיהיה להם מים. יונתן, תסתכל עליי. עכשיו, שצדדי הקופסה, בצד הזה, ככה, אתה נראה חמוד. הם נכנסים לחדר האירועים. ואז, כשהם נכנסים לבית, הם קופצים, ואז נפתח את הדלת, ונכנסים לחניה. הסוף!